אז מה זה בעצם בחירות ירוקות? ולמה יש אותם רק בשום? הוכחנו שאפשר גם לעשות את הבחירות בצורה אחרת, כיצד מנהלים בחירות ירוקות, כיצד מנהלים בחירות נקיות, מי שהכי טוב יבחר. בחירות ירוקות היא בעצם שיטת בחירות נקייה, שנוצרה על ידי חבורת פעילים ביישוב שום, שפשוט נמאס להם לראות את הרחובות, את קירות בתי הספר ואת העצים שלהם, מתמנים בתעמולה, בפלייר ובשלטים, כל בחירות מחדש. בבית ספר אחר עשו פי שתיים יותר בלגן. ב-2013 החליטו החבורה להוציא לפועל את הבחירות הירוקות, שבהן חתמו כל המתמודדים על המנה שמגבילה את קמפיין הבחירות שלהם, כך שהסביבה תישאר נקייה, ולא תהיה חדירה באותה אל המרחב הציבורי. אז איך זה פועל בעצם? אי חלוקה של ברושורים ברחוב או באיזשהו יריד או באיזשהו מפגש של היישוב, על מנת שהברושורים האלה לא יגיעו לרצפה ולפחי השפע סתם. איפה כן אפשר לתת בכל זאת חומר הסברתי? בבתים. מתמודד שמחליט לשים בתיבות הדואר או ממש ישירות לבית התושב, אין אם זה בעיה, התושב קורא, מסיים לקרוא ביחד עם העיתונים של סוף השבוע, של משך השבוע, הולך לפינת איסוף הניירות, זורק את זה שם וזה הולך למחזור. אי תליית שלטים, לא על בתים ולא על בתי ספר ולא על עצים ולא כל מיני מקומות פיראטיים. שילוט נעשה או בשילוט שמוצא למחירה או בעמדות שמציבה המועצה. ומה לדעתכם? האם כל המתמודדים עמדו בהסכם? או שזאת עדיין פוליטיקה קלאסית של הבטחות שווא? הרעיון הוא מצוין, וכשמסתובבים בשוהם באמת רואים שהמקום היחידי שבו יש שלטי פרסום זה בשלטים שנועדו לכך, אין פליירים שמזהמים את הרחוב, ואני חושבת שזה יופי, שומרים על סביבה נקייה. תשמע, קל מאוד לעבור בשום ולראות בתים, מרפסות באמת שתלויים עליהם שלטים של פרסומות ולעודד את ההצבעה בשום, שזה בסדר וזה לגיטימי, אבל יכול להיות שאתה לא רוצה לחשוב על זה, אתה לא רוצה לראות את זה, ואז פתאום זה קופץ לך מול העיניים, זה לא נחמד, זה לא נעים. יש מתמודד אחד שלא עמד, אני חייב להגיד שהוא מאוד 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 נזהר, הוא תלה מספר שלטים, מספר שלטים קטן. וזהו, הוא הבין שהתושבים כועסים עליו, והרבה הרבה מהמצביעים הפוטנציאליים שלו ברחו ממנו בגלל ההפרה הזאת, כי אומרים, רגע, אם הוא מזלזל בנו לפני הבחירות, לפני הרצון שלנו לעיר נקייה, מה יקרה כשהוא יבחר? אוי ואבוי, מה הוא יעשה? אז מה באמת עושים בפועל כדי שהמיזם הזה יצליח? היום זה הרבה יותר פשוט. היום יש את הרשתות החברתיות, והמסרים רצים ומתחלפים ומתעדכנים מהרגע להרגע, ככה שהפלטפורמה של פליירים, של פרינט, של עלונים, היא כמעט שלא חסרה. אני מאמין גם בהעברת מסרים בצורה ישירה, בחוגי בית, להסתובב בבתים, בשכונות, לפגוש בצורה בלתי אמצעית, שילוט. באופן אישי, לא עושה לי את זה, אני חושב שלמרבית התושבים הוא אפילו קומם. אז למה הבחירות הירוקות לא מיושמות בכל הארץ? משרד הפנים ניסה ליישם את זה על רשויות אחרות, אני לא יודע כמה זה הצליח. תראה, זה הכל וולונטרי, אין פה עניין של כפייה. אני לא יכול לקפות על אף אחד בחירות ירוקות, אבל כנראה שהאנשים התושבים אכפת להם יותר מהבית שלהם, מהנכסים שלהם, מאשר מועמד כזה או מועמד כזה שיצליח. כמו בכל דבר, זה תהליך. לצערנו, המתמודדים לפעמים לא מסתכלים על טובת היישוב של אותו שהם גרים בו, לטובת התושבים. המשרד להגנת הסביבה לא עשה מספיק בשביל שזה יצליח בכל הארץ. ואני מסתפק כרגע באמרה הזאת. נשאלת השאלה, האם המשרד להגנת הסביבה צריך לקחת אחריות ביישום הבחירות הירוקות? ומה אפשר לעשות אם זה לא קורה כל כך בפועל? קודם כל, יש חוקים שמסדירים את זה. יש לנו גם את חוק הניקיון, שמתווה בדיוק איפה אפשר לשים שלטים ואיך, ויש לנו גם את חוק תעמולת בחירות, שמגדיר איפה אפשר לתלות שלטים שמעבירים מסרים כאלה. לצערי רב, זה לא נאכף ב-100%. זה אכן עניין של המתמודדים. מתמודד שחשוב לו איכות הסביבה, לא רק מדבר על זה, אלא גם בעצם עושה את זה. זאת אומרת, גם לוקח אחריות. והיו לנו כאלו, לגמרי מתמודדים שהתקשרו ושאלו, ושאלו איפה אפשר לתלות, מה אפשר לעשות אחר כך עם השלטים האלה. אז יש כאלו מתמודדים שלוקחים אחריות. זה לא הרוב. זאת אומרת, הם צריכים מה שנקרא, נאי דורש, נאי מקיים, גם להגיד שהם אכפת להם מהסביבה, אבל גם להראות את זה בפועל. אז בהחלט הקריאה היא למתמודדים לקחת אחריות. גם אם לא נבחרתם, קחו אחריות על הקמפיין שעשיתם ותורידו את השלטים שתליתם, ותחזירו את המרחב הציבורי לציבור.